הדור שלנו עובר ניסיונות מאוד גדולים בעולם הרגש שלנו, וזה מתחלק לשלוש בחינות עיקריות: פחדים, חרדות, כעסים והקפדות, עצבויות ודיכאונות. היצר תוקף אותנו בעולם הרגשי שלנו. צריך לדעת שזה המלחמה שלנו. המלחמה שלנו היום זה המלחמה בעולם הרגשי שלנו. מה אנחנו רוצים ולאן אנחנו שואפים? להגיע ללב שקט, רגוע, להרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו ולפתוח שהוא לא יעזוב אותנו. ובוודאי שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אף יהודי. אומר רבנו, כיצד זוכים למידה הזאת? כיצד זוכים להרגיש בתוך הלב? אחד העצות החזקות והנפלאות בדבר הזה, שאדם יתקן את הדיבור שלו. ויש כמה בחינות בתיקון הדיבור, ותיקון אחד זה להשתדל מאוד לא לדבר שום דבר רע על אף יהודי, גם אם הוא לא מוצא חן בינינו, וגם אולי עושה דברים לא בסדר. אבל אם אין לזה חשיבות הלכה למעשה, זה לא להשתדל לא לדבר על שום יהודי דבר רע. זה דבר אחד. דבר שני, בתיקון הדיבור הזה, רבנו אומר להשתדל מאוד לא לשנות ולא לשקר. ככל שאדם זוכה יותר לדבר דיבורים של אמת, על ידי זה זוכה להעיד בתוכו את האור שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, להרגיש ביטחון, ועל ידי זה ניצלים מכל החרדות, הכעסים והדיכאונות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.